שמה הקלטה, אני גם מעלה את זה ליוטיוב, אז קודם כל בוקר טוב לכולם, אני רואה שזה כבר מעלה אותנו לפייסבוק, ואני רוצה לפתוח את הבוקר הזה ולומר בוקר טוב לכל האחים והאחיות ולכל החברים, שברגע זה מתחברים אלינו לטלוס, למוריה, לערוץ הישיר. אנחנו כבר עולים לשידור, ואנחנו בכל יום שישי ב-11 בבוקר, אנחנו מתחברים, תכף אני רוצה שזה יתחבר לערוץ הנכון, אז רק שנייה, אנחנו נבדוק את זה שוב. אנחנו בכל יום שישי מתחברים דרך טלוס למוריה ישראל, לערוץ שידורים של הערוץ הישיר, ואני רואה רגע שזה קצת מתמהמה, אז רק דקה. איילת, את יכולה לתת לי אישור להקליט? בטח, הקלטתי, אבל רק דקה, אני מפחדת שזה עלה לערוץ של הילד במקום, אני לא יודעת למה זה עושה לי את זה לאחרונה. רגע, בואו נראה אם רואים אותנו, אם לא. אני רואה שאנחנו, רגע, אני מרעננת, לא יודעת מה קרה פה עכשיו, תכף נראה. כן, רואים אותנו, אני נכנסתי. אוקיי, אז אנחנו כן עלינו לשידור, זה פשוט לוקח קצת זמן, אז בוקר טוב לכל החברים, אנחנו גם מקליטים את זה אחר כך לעלות ליוטיוב, לכל החברים שנמצאים איתנו, אנחנו כל שבוע נמצאים פה ביום שישי, כל שבוע אנחנו נמצאים פה עם חבר חדש שמלווה אותנו, חברים רבים יש לנו בקהילה, בקהילת טלוס למורה, אנחנו קיימים כבר 12 שנים, אז זה באמת תקופה רצינית לעבוד עם הרבה אנשי פילוסופיה, אנשי רוח, אנשי תודעה, אנשים שנמצאים איתנו ככה מהלב. אז אני רוצה לברך קודם כל את שחר בן פורט, חבר אהוב שנמצא איתנו כבר המון המון שנים, ואני בכלל מכירה את שחר משנות ה-20 שלנו. שחר, תראה איך אנחנו כבר שנות ה-20. ממש. אז זה באמת רגע מרגש, ואני באמת רוצה לברך את כל החברים שנמצאים, ואם אתם יכולים, רק לכתוב לנו את השם שלכם, לכתוב בוקר טוב, ולכתוב מאיפה אתם בארץ. אנחנו בכל יום שישי, בערוץ הפתוח, מדברים על נושאים רלוונטיים, אקטואליים, שמגיעים מעולמות האור הגבוהים, ואנחנו מנגישים אותם בערוץ הפתוח, כאן ועכשיו, ואתם יכולים לשאול שאלות, יש זמן שבו תוכלו לשאול שאלות. בואו נציג קודם כל את שחר המאמן שפינית את הזמן ואת המרחב להיות איתי היום, וכל כך כיף לי שאתה פה היום איתנו, שחר. ואתה כבר הרבה שנים מתקשר גם משנות ה-20 שהיינו, ישות שנקראת תואר. היום אנחנו ביום שהוא כולו תואר, יום שישי לאהבת ההתעלות. אז בואו תשתף קצת את החברים, מי ומה הכוח שלך בצוות האור בפלנטה הארץ שלנו. אוקיי, אז בוקר טוב לכולם, תודה על ההזמנה. אז כן, אז אני מתקשר תואר שהם בעצם קבוצה, למרות שהשם שלהם קצת מבלבל, כי זה שם יחיד. אני לא כל כך יודע להגיד מי הם, זה קבוצה של ישויות שאני מתקשר, כמו שאמרת, מגיל צעיר יחסית. הם הסבירו פעם שהם לקחו את השם תואר, כי זה השם שדרכו הם מבקשים להזכיר את מה ש... או לא להזכיר, איך לנסח את זה. זה בעצם מייצג את מה שהם באים לעשות. זה להזכיר לנו, לחזור ללב הטהור, למקום הראשוני שנמצא מעבר לכאב, שנמצא מעבר לפחדים שלנו. מה שתואר מגדירים באופן כללי בתור הלב השבור. כל נקודת המבט שלהם מחזירה אותנו פנים, אנחנו גם אתם מדבר על מה שקורה בער העולם עוד מעט, אז הם תמיד מחזירים אותנו לראות מה קורה בתוכנו, איזה חלקים בנפש שלנו, ברגשות שלנו, צריכים ריפוי, איזה שינוי פנימי כדאי לעשות, כדי לעזור גם לשנות את לטובת החיים שלנו, את ההרגשה שלנו, וגם לעזור בעקיפין גם לשינוי של העולם. זהו, נראה לי שזה הדרך. אז אני חושבת שבעצם בעולם שלנו, והנה אני רואה הרבה חברות וחברים שעדיין מתחברים, אז קודם כל אני רוצה להגיד בוקר טוב לצביע המקסימה, ואורלי גלעד ומיכל, בוקר טוב לכולם. ובאמת בעולם שלנו אנחנו מודעים לכך
על עולם הרגשות, העולם הרגשי, והעולם הרגשי הוא כה חשוב בגוף שלנו, אנחנו מכירים כבר את הגופים, ומי שלא מכיר, יש לנו את הגוף הפיזי, גוף התודעה, הגוף הקריסטלי, הגוף הרגשות, וגוף הרגשות בעצם הוא הגוף המרכזי שרוב האנושות נעת הוא פה בפלנטה, וברגע שאנחנו מודעים לגוף הזה ויודעים איך להתנהל איתו, קל לנו להיות הרבה יותר מוזנים בתוכנו, וליצור לעצמנו את המראות החיצוניות לנו בעצם באיזון. אני אוסיף ואומר, אני לא יודעת אם אתה יודע שחר, אבל היום בבתי הספר יש שיעור מיוחד לגעת ברגשות. זה נקרא שיעור, כן, שיעור של עולם הרגשות, שבו אנחנו מדברים על קוגניטציה רגשית, ואנחנו המורות מתבקשות להעביר מדיטציות ולדבר רגשות. אז כן, זה ממש צמיחה תודעתית, ואני בדיוק, אתה יודע, אנחנו מדברים רגע על מה קורה בעולם, אני פה תמיד במאונט שסטה, בפורטל האור המרכזי, אנחנו מטלוס למוריה מחוברים לפורטל הזה, וממנו מסתכלים מה קורה, מהלב של למוריה מסתכלים מה קורה בעולם, ואחרי שעברנו שנתיים כל כך מאתגרות, שדרך אגב התחילו ב-18, התחילו ב-20 בפברואר 2019, פתאום יום אחד יצא הקוביד, כל ממשלות העולם הוציאו הכרזה בתקשורת על הקוביד, שימו לב, 20 בפברואר 2022 נגמר הקוביד ביום אחד, כל ממשלות העולם הכריזו נגמר הקוביד. אז אנחנו צריכים להבין שיש פה יד נעלמה שבעצם מנהלת פה את האנרגיות או את משחק המסוים הזה של החיים על פני האדמה, של הכלכלה, של השליטה, של ההתנהלות, ואז אנחנו בעצם אומרים, אם אנחנו מדברים על רגשות, אז המלחמה עכשיו שמתרחשת בין רוסיה לבין אוקראינה היא בעצם מעלה המון המון רגשות אצל רוב האנושות בפלנטה. אי אפשר להתעלם מדבר כזה, זה כאילו שאנחנו כל הכדור עלה לתודעה מסוימת יותר גבוהה, בעקבות הקוביד הרבה אנשים עברו התעוררות מאוד רצינית בגופים שלהם, הרבה אנשים עברו כאבי לב, שבירה בגוף הרגשות, ואז מגיע איזה אנרגיה אפלה, מביאה טנקים מהמאה הקודמת, כלי מלחמה כאילו מהמאה ה-20 ומנסה להתחבר לתודעה של הממד היותר גבוה בפלנטה, אבל הוא לא יצליח כי הוא נמצא עדיין במקום כל כך נמוך. אני חושבת שהדבר הזה של המלחמה עכשיו, היא מעלה כל כך המון בגוף הרגשי. בוא תאמר לי מה אתה מקבל או מה תואר, מה הם מעבירים לך, מה החקר שלכם בנושא? תואר מדברים על המעבר, הם אומרים שהמעבר מעולם של פחד לעולם של אהבה זה בעצם מעבר מעולם של שליטה לעולם של שיתוף פעולה. זה ככה דרך שלהם לתאר את התנועה הכללית של השינוי שהתחיל כמה עשרות שנים וכנראה יימשך עוד בכמה מאות שנים. אז מצד אחד הם אופטימיים, טוב, ישוע תמיד אופטימיות, את יודעת, הם תמיד יש להם איזה כזה ביג פיקצ'ר, אז קל להם. אז הם אומרים הניסיון הזה שמה שפוטין כרגע מייצג להחזיר את השליטה הרגילה לא יצליח כמו שהוא חשב שיצליח, כמו שפעם, הם אומרים בכלל שהיכולת שלנו לשלוט במציאות, בין אם זה לשלוט ברגשות שלנו, במחשבות שלנו, בהתנהגות שלנו, הניסיון שלנו לשלוט כבר הוא לא אפקטיבי כמו פעם, יש איזו התקוממות, כי אנחנו צריכים ללמוד עם עצמנו ובחיים שלנו, דרך אחרת לחיות, שהיא מתוך שיתוף פעולה, שאוקיי, יש לי רצון, ואולי הרצון הזה הוא נכון, אבל אם אני מנסה לכפות על עצמי את הרצון, נגיד, אוקיי, אולי כדאי שאני אעשה דיאטה, אבל אם אני מנסה לכפות את זה על עצמי, ולהכריח את עצמי, היכולת שלי להצליח בזה, היא הרבה יותר מצומצמת מפעם, והלמידה היא, אוקיי, איך אני יוצר גם וגם, איך אני יוצר בתוך עצמי, הסכמה לעשות שינוי באופן שהוא הוא נטול כפייה, שיש בו הקשבה ויש בו רגישות ועדינות. זה, אני יכול להגיד אולי קצת יותר רחב, וספציפית גם בתקשור שהעליתי הבוקר לערוץ שלי, אז הם מדברים על זה, ביקשתי מהם שדברו ספציפית על המלחמה. אז הם אומרים שמה שקורה לנו כבני אדם, יש לנו שלושה דברים שמאיימים עלינו, זה חוסר אונים, שינוי ומוות. וזה שלושה דברים שאנחנו מורגלים לנסות לנצח אותם. ומתחילו לדבר על זה בזמן האחרון בכל מיני אופנים, אחד הביטויים המוכרים שזה נגיד, זה תעשיית הקוסמטיקה, שיש בזה אלמנטים של בוא נשאר צעירים לנצח, וננצח את ההזדקנות, למשל.
וגם מלחמה היא דרך לנצח את המוות ולעצור שינוי, זה מה שבעיניי פוטין מנסה לעשות. והם אומרים שאנחנו רגילים להילחם, ואני חושב שכולנו מכירים את זה, ביקורת עצמית זה סוג של מלחמה, כעס בכבישים זה סוג של מלחמה, צעקות של אנשים יכולים להיות ביטוי של מלחמה, עוד שזה בכך לא דבר רע בעיניי לצעוק, אבל זה לפעמים יכול להיות כמו, כחלק מאיזושהי מריבה מאוד, מאוד גדולה וקשה, אנשים מקללים, אנשים משפילים, ואנחנו עושים את זה לעצמנו ואנחנו עושים את זה אחד לשני. ואנחנו רגילים לזה, זה נראה לנו נורמלי ורגיל. עכשיו, מי שנמצא בתהליך של מודעות, אז בדרך כלל מנסה לחיות יותר טוב. רוב העולם לא במודעות, במודע, אז השינוי הוא יותר איטי, ולכן אני גם חושב שלנו אולי יותר קשה, כי לפעמים אנחנו רואים, אנחנו קצת במקום אחר, והעולם הוא עדיין עמוק בתוך המלחמה. אבל מה שמדברים על זה, שכולנו נמצאים עוד פעם בתוך בחירה. איך אנחנו רוצים לחיות את החיים שלנו? שזה אומר, בשפה שלי, לחזור ולראות איפה היום יש לי מלחמה בחיים שלי. אם יש רגשות שאני נלחם בהם, רצונות, תשוקות, צרכים. אם יש אנשים בחיים שלי שאני נלחם בהם. ומלחמה היא לא בהכרח צעקות ומריבה. מלחמה יכולה להיות נתק, מלחמה יכולה להיות התעלמות, מלחמה יכולה להיות גם באמת מלחמה כאילו, של מריבה וצעקה וכו וכו. ולהסתכל על זה ולראות מחדש, שוב, בהנחה ובן אדם רוצה כמובן, האם יכולה להיות דרך אחרת? כי בסופו של דבר זה איזושהי אמת, שאני בזמן האחרון רוצה להדגיש אותה, כי אנשים איפשהו מפספסים את זה בדרך, שאם אני רוצה לעשות שלום, אם אני רוצה לחיות בשלום עם העולם שלי, עם האנשים בחיים שלי, עם עצמי, אני צריך לעשות שלום. אני לא יכול לצפות שאנשים ישתנו כדי שיהיה לי שלום איתם. נגיד, כמו שישראל אומרת, למה אין לנו שלום הפלסטינאים? כי אין פרטנר. ותכלס, ישראל לא רוצה לעשות שלום. היא מפילה את האחריות על מישהו אחר. ואנחנו אותו דבר. רגע, אני רגע עוצרת את הנושא הפלסטיני, כי אני רוצה באמת להתמקד במה שאלית פולט המספר דברים. אז קודם כל, אני שמחה לראות כל כך הרבה חברים שמצטרפים אלינו. בוקר טוב ציפי אהובה, ובוקר טוב שרה פלג, ובוקר טוב איריס. אתם כולכם מוזמנות ומוזמנים גם לשאול מספר שאלות שעולות לכם בעקבות השיח, אולי על העולם הפנימי שלכם, שחר מעלה פה נקודה של להתבונן, איפה המלחמה בעצם פוגשת אותי בפנים? איפה אני בתוכי עדיין נמצאת במלחמה וצריכה אולי לשחרר? איפה אנחנו עדיין נוחזים אולי את האנרגיה הישנה הזאת של מלחמה, כי באיזשהו מקום אנחנו הרי בכדור הארץ מדברים על יוניון, על יונייטד, על גלובליזציה. הכדור מתנהל ככה מאז 1950, בוודאי, עם ההתפתחות הטכנולוגית והתפתחות המסחר, אנחנו יודעים שהכל אחד בפלנטה הזאת, ואז מגיע איזשהו קול שמביא את עצמנו גם לכל פנימי, שאומר לא, יש איזשהו שחקן אחד שרוצה בכוח לכבוש, בכוח לשלוט, וכל החוקים החדשים לא מעניינים אותו. אז איפה זה פוגש אותנו? האם אנחנו יכולים להתעלם מהחוקים החדשים, או האם אנחנו יכולים להתבונן פנימה ולעדיין לשחרר בתוכנו את העולם הישן, העולם הישן מהמאה הקודמת, הדפוסים הישנים, הפחדים הללו שדיברת עליהם שהמלחמה באמת מעלה. והרבה אנשים אומרים לי שגם בתקופה הזאת של המספר ימים, הרי הקוביד העלה המון המון תחושה של הישרדות. הרצון הזה של באמת להביא אותנו בחזרה להישרדות של המין האנושי, וגם פה יש הרבה אנשים שהמלחמה הזאת והתמונות מלאות להם עוד פעם את המקום של ההישרדות, ושוב זה לוקח לנו להישרדות הפנימית בתוכנו. איפה זה פוגש את העולם הרגשות, המקום של ההישרדות? אני חושב שהישרדות בעולם הרגשות זה אין לי, או אין לי מספיק, ואז יכולים לקחת לי, יכולים לקחת לי כסף, מעמד, רכוש, את המקום שלי בחברה, את הביטחון שלי, את השקט שלי, את ההרגשה הטובה שלי, ואז במקום הזה מתחילה מלחמה, אז אנחנו מתחילים להתגונן ולתקוף ולהתווכח ולריב, וממש להילחם. וזה קורה, בשנתיים האחרונות זה היה נורא חזק עם הקורונה, זה ממש יצר קרעים, אנשים מהפחד שלהם מלהיות חולים, התנתקו מהילדים, התנתקו מההורים, אנשים הפסיקו להיפגש, נהיו ממש סכסוכים, והכל מתוך פחד מאוד גדול, אבל זה רק דוגמה קיצונית למשהו שאנחנו חיים בו כל הזמן, התודעת אין מספיק,
היא בעיניי בשפה שלי בעולם הישן, האנרגיה הישנה, שאנחנו נפרדים אליי, היא אומרת אין מספיק. אני לא מספיק טוב, אין מספיק, מה שאני צריך, אני חייב להילחם, להתחרות, להשיג בכוח, אחרת לא יהיה לי, ואחרת אני אפסיד. אז האנרגיה הזאת זה אנרגיה ישנה שאנחנו בעצם יודעים שהיא לא קיימת, ואנחנו כבר מדברים את השפה החדשה של העולם החדש, שאנחנו יוצרים לעצמנו את המציאות. אתה יודע, אחד הדברים היפים ששמתם לב במלחמה הזאת, כי אנחנו באים, אני באה תמיד מהלב, מלמוריה, מהאהבה, מלפתוח, מלראות האחר, ואז אנחנו רואים את פולין, שהיא באה והיא פותחת את הלב שלה, וכל כך המון פליטים יוצאים לכיוון שלה, ופשוט מאוד רוצים משם להתחיל לנוע, ואנחנו רואים את המדינה השכנה כביכול, פותחת השערים, אנחנו רואים עוד כל כך הרבה הפגנות של בני אירופה, כל מיני אחים שספגו, הרי אירופה ספגה כל כך המון מלחמות קשות, שמצאים החוצה ואומרים לא עוד למלחמה, לא עוד לדרך הזאתי, תשבו ותדברו, אנחנו לא מוכנים לקבל יותר בכדור הזה את הכוחניות, את השליטה, אנחנו לא רוצים לקבל יותר את האחיזה הזאת. אז אנחנו כן, אני מרגישה שבעצם עברנו איזושהי כברת דרך ב-20-30 שנים האחרונות בפן התודעתי של האנושות. עדיין יש לנו לאן ללכת. נכון, נכון מאוד. כשאדם מגיע ונמצא באיזשהו כאב שחר, והוא נמצא בכאב של רגשי מאוד מאוד עמוק, או בפחד מאוד עמוק, כמו הפחד ההישרדותי שקיים עכשיו נגיד אצל בני אוקראינה, אז יש אנשים שהולכים בחיים האישיים ויש להם פחד להגיד את האמת שלהם, פחד לחיות את האמת שלהם, פחד לצאת לחיים החדשים שלהם. עכשיו אנחנו רואים פה את אוקראינה, בעצם אנחנו רואים אותם נלחמים בשביל החופש הזה. למה אנחנו צריכים להילחם כדי לקבל את החופש הזה? מה קורה בתהליך הזה של המאבק הזה של להשיג את החופש הזה בתוכנו? קודם כל אני רוצה להגיד למי שנמצא במצב כזה, שזה בסדר לפחד וזה בסדר להסתתר. זה נכון שזה משהו שכדאי לשנות אותו מי שרוצה, אבל זה גם בסדר שזה מה שקורה כרגע. שיש חלק מאוד חשוב בשינוי, זה גם להבין שאנחנו בני אדם, ואנחנו, יש לנו הרגשות שלנו זה בעצם האנושיות שלנו, וזה בסדר, אנחנו לא מושלמים, אנחנו גם לא אמורים להיות, אנחנו אמורים להיות מי שאנחנו, וזה חשוב שבו זמנית שאנחנו רוצים לחיות יותר טוב ולשנות לטובת החיים שלנו, גם לקחת בחשבון שיש דרך לעשות, וזה בסדר שיש דרך. עכשיו תראי, אנחנו כולנו מפחדים, אני מבין בתיאוריה, אני לא כל כך מבין את זה בחוויה, אבל אני מבין בגדול שפחד המוות מייצר את כל הפחדים, והתפיסה שאומרת שאין מספיק תואר מסבירים, הם אומרים שפחד, כל הפחד כולו מבוסס על הרעיון שאומר שלכל דבר שמתחיל יש סוף. ואז אנחנו נאחזים במה שיש, כי אנחנו מפחדים שמשהו ייגמר. וכשמדובר בלחיות את האמת שלי, אז אנחנו מפחדים להישאר לבד, מפחדים שלא יאהבו אותנו, מפחדים להפסיד. והפחד גם אומר, אני חושב הרבה אצלנו כאנשי אור, יש הרבה טראומות בזיכרונות, גם דברים שאנחנו אישית עברנו, הנשמה שלנו עברה בגלגולים קודמים, גם בזיכרון הקולקטיבי, שמי שהלך עם האמת שלו, אכלנו אותה, המוקד ואינקוויזיציה, וכל מיני רדיפות וחרמות. אז יש לנו איזה פחד מאוד עמוק, שאומר תסתירו את עצמכם, תגנו על עצמכם, כי זה מסוכן, וגם כמובן בחיים האלה הרבה מאיתנו עברו, חוויות כואבות של דחייה ונידוי וחרם סביב האמת שלנו. אז יש לנו גם כאב, זה לא רק פחד, זה כאב שאומר, הפסדתי פעם, אכלתי אותה, זה עלול לקרות לי עוד פעם, והעצה של הפחד היא תמיד, תמיד, בוא נימנע, בוא לא נעשה את זה, תקשיב לי וכדי שזה לא יקרה. העניין עם פחד זה שכשאנחנו עושים מה שהפחד אומר לנו, ונגיד אנחנו לא נספר את האמת שלנו כדי מתוך הפחד להישאר לבד, אז מה שקורה זה שאנחנו מבודדים את עצמנו, ובפועל משאירים את עצמנו לבד. זאת אומרת, אם תחקרו את הפחדים שלכם, אתם תגלו שמה שאתם מפחדים שיקרה, כבר קורה. הרבה פעמים זה גם בא לידי ביטוי בכאב מסוים בגוף שלנו. יש פה בחורה מקסימה בשם אביבי, ששואלת אותנו שאלה, האם הכאב בלסת שלא משתחרר הרבה זמן, קשור להתנגדות או פחד להתקדם בזמן הזה? יכול להיות שזה פחד מלפתוח את הפה. אביבית, אולי שווה לך לבדוק האם את
מפחדת לפתוח את הפה ולהגיד דברים לאנשים במצבים מסוימים, או אפילו להגיד לעצמך אמיתות מסוימות שלך קשה לומר לעצמך. זאת אומרת, יש כל מיני פרשנות שיכולות להעיד על הכאב, אבל יכול להיות שזה גם קשור לזה, כן. הרבה פעמים באמת במשך גלגולים רבים הייתה פה שליטה רבה בכדור הארץ הזה, ולא נתנו לנו להביא את עצמנו, להביא לביטוי את מי שאנחנו, כי בהוויה האלוהית שלנו אנחנו אור, באנו לפה כדי לחיות בהרמוניה, לחיות בגן עדן, בלי סבל. זה מה שבאנו לעשות פה, אנחנו צריכים להיזכר כל הזמן. כשאנחנו מדברים על תודעת למוריה, אז למוריה הייתה אותה יבשת עתיקה שבעצם נשא את תודעת גן העדן. האם אנחנו מאמינים, האם אנחנו מאמינות שאנחנו יכולים לחיות בתוכנו בגן עדן, שמגיע לנו הגן עדן הזה? יש הרבה אנשים שלא יכולים להאמין אפילו שמגיע לעצמם לחיות בגן העדן הזה. יש פה עוד שאלה מקסימה של נטע, אני רואה. אז קודם כל תודה רבה למי שאיתנו, תשאלו שאלות תוך כדי ננסה לענות כמה שיותר. שחר, היא שואלת אותנו, האם אנחנו לא רוצים לקבל את הכוחניות והשליטה, למה אנחנו נתקלים בזה כל הזמן? יש את זה באנרגיה אצלנו, אנחנו מפחדים, אנחנו אולי רוצים שליטה, זאת אומרת, הרבה שיעורים בכדור הארץ סובבים סביב שליטה וכוחניות. אני לא הבנתי את השאלה, הילד, מה השאלה בעצם? השאלה אם אנחנו, האם אנחנו לא רוצים לקבל את, אם אנחנו לא רוצים לקבל את השליחה, את השליטה ואת הכוחניות, למה נתקלים בזה כל הזמן, גם בתוכנו בחיים האישיים וגם בפלנטה? קודם כל זה קיים, ואם אנחנו רוצים שינוי, אנחנו צריכים להכיר במציאות הקיימת, רוצים לדעת מה יש כדי לדעת את מה צריך לשנות. עכשיו, אם אני לא רוצה לקבל את זה, זה כבר אומר שאני מנסה לשלוט בזה. כי אם אני אומר למשהו לא, זה שליטה. ואם אני רוצה לרדת משליטה, אז זה ללמוד להגיד כן, ולהגיד כן, אני בשליטה כרגע, זה מה שאני יודע לעשות, זה מה שלמדתי ועשיתי עד כה. עכשיו, בסדר, אני רוצה לשנות את זה, אבל זה אני, וכשאני קולט שאני בשליטה, אז אני יכול גם לחקור את זה, ולהתחיל לראות על איזה פחדים זה יושב, על איזה זיכרונות וכאבים, ולראות איך אני יוצר דרך אחרת, את מה לרפא ואת מה לחזק. אבל תדעו לכם, כשאנחנו אומרים לא למשהו, זאת שליטה, זהו. ואז אנחנו כבר בזה. וההפך של הלא זה בעצם להגיד כן ולהתמסר, גם שאנחנו לא יודעים בעצם מה עומד לקראתנו, ובעצם זה לעבור בשערי הפחד ולהגיד, אני הולך על זה, ואז אנחנו מבינים, ופה אני רוצה לעלות רגע לרמת תודעה יותר גבוהה. כי בעצם ברמת הנשמה שלנו באנו פה ללמידה. גם בפלנטה באנו ללמידה, גם הפלנטה חובת השיעורים, ואנחנו מבינים שבעצם יש כאן איזושהי תוכנית אלוהית, כל נשמה שאנו הגענו לכאן, בחרנו איזשהו מסע כדי להתפתח ולצמוח, גם דרך הכאב של שליטה, דרך הכאב של הפחד, דרך הכאב לב, באנו ללמוד. והרבה פעמים בעצם במסע הזה, אנחנו, ברגע שאנחנו משחררים את הלא ואומרים, כן, אני פשוט מתמסרת למה שצריך לבוא לחיים שלי. והרבה פעמים גם אנחנו מתמסרים לכאב, יכול להיות שאני צריכה להיות בכאב איזו תקופה מסוימת, ולעבור את הכאב. אני גם מתבוננת עכשיו למשל במלחמה הזאת, ההזויה שנמצאת באירופה, והילדים והאנשים והגברים, הלב שלי יוצא אליהם כל כך, אני אומרת כאילו, זה פשוט לא להאמין שהמאה ה-21, עמוק במאה ה-21 קורה, ואז אני עולה למעלה ואני אומרת, רגע, האם יש כאן תוכנית אלוהית? האם יש כאן למידה? כן. ולמידה היא תבוא ואנחנו גם נבין ונעמיק אותה, והמלחמה הזאת עומדת בפני סיום, והמקום הוא בעצם לבחור בחדש, ולבחור אנחנו כקולקטיב, ככל היומנטי בפלנטה, לבחור להתמסר לאמונה שאנחנו לא במלחמה, אנחנו כן באהבה, כן באחדות, כן בהידברות, זה גם משהו שהרבה פעמים לומדים דרך מה אני לא רוצה, להבין, אוקיי, אז את זה אני רוצה. כמו, אתה זוכר שהיינו עושים שאלות אמריקאיות במבחן, אז קודם פוסלים את כל מה שבטוח? לא. ואז יש כמה אופציות. בואו נתבונן באופציות האלה, ואז התהליך לוקח אותנו בעצם למקום החדש. אז קודם כל אני רוצה, הנה עוד חברים נמצאים פה, אתם מוזמנים לשאול שאלות, ושחר מתקשר את תואר, ואני תמיד כל כך אוהבת לשמוע אותם, שחר. האם תסכים להביא לנו איזשהו מסר מתואר מהקבוצה המופלאה הזאת? מה, לתקשר אותם בלייב? התכוונת? רוצה להביא לנו איזה מסר מהם, להתחבר, מה המסר שלהם
למצב, לרגשות שאנשים עוברים עכשיו, למראה שעולה לנו מול המצב באירופה הזה, והיא מהדהדת על כל העולם. מה הם אומרים להיום? בואי נראה. יש לנו 5 דקות להקדיש לזה. יש לנו 5 דקות, ואם חברים יקרים שהצטרפתם, אתם מוזמנים לבוא ולשאול שאלה, אם יש לכם גם לקבוצה של תואר, ואני מאוד מודה לך שאתה מוכן, או שהם מוכנים לבוא, אני מודה להם, כי מזמן לא שמעתי אותם. אני מאוד אשמח, אז בואו ניקח נשימה עמוקה, בואו נקשיב לשחר המקסים, בואו נקשיב למסר, היום יום שישי, אנחנו בחודש מרץ בפלנטה הארץ, בואו נקשיב מה הם אומרים. קח לי כמה שניות של התארגנות ואם יתחילו לדבר. אם כך, שלום. אם כך, אפשר לדבר מעט על רגשות. אנו מבקשים לומר, להזכיר שני דברים ביחס לרגשות וביחס לרגשות בזמן זה במיוחד. ראשית, אם אפשר לא לפחד ממה שאתם מרגישים או מהעוצמה שלהם, זה יכול לעזור. רבים מפחדים שהרגשות מקלקלים להם, בין אם את יכולת התפקוד ובין אם את ההתפתחות הרוחנית. וכך נוצרת מלחמה נוספת של בני אדם בתוך עצמם. ואנו אומרים ביחס לזה, אם אפשר לא לפחד מהרגשות ולא מהעוצמה שלהם, משום שזה אינו יוצר קלקול. זה אינו באמת פוגע. אתם בהחלט עשויים לעתים בתוך מצב רגשי מסוים, אולי להיות פחות יעילים בעבודה, ואולי היכולת שלכם להתחבר למימד כזה או אחר תהיה לזמן מצומצמת. אבל אם תסכימו לעבור בתוך מה שאתם נמצאים בו, אתם תוכלו לגלות בהמשך שאתם יותר משוחררים, והיכולת שלכם גם לעשות את מה שאתם עושים, וגם להתחבר לאן שאתם מתחברים, והופכת להיות יותר קלה, יותר פשוטה. אז אם אפשר, במקום לפחד מרגשות, לראות בחוויה הרגשית כשער להתפתחות, זה דבר שיכול מאוד לעזור. בנוסף, מה שאנו מבקשים להזכיר, הוא שאל תישארו לבד, עם מה שאתם מרגישים. העזרה, התמיכה, הם חשובים. פעמים רבות בני אדם, משום שהם תופסים את הרגשות שלהם כמה שמקלקל, הם נמנעים לשתף בהם ולחשוף אותם. הם לא רוצים להפיל את עצמם על אנשים אחרים, הם לא רוצים להכביד. כלומר, הם לא רוצים לקלקל במערכות יחסים. וכך באופן מעט פרדוקסלי, בני אדם שרוצים אינטימיות וקרבה נמנעים מליצור אותה באופן אקטיבי. אז אם אפשר, הסכימו לקבל עזרה ותמיכה. ייתכן וישנם אנשים בחייכם שהם לא יהיו האוזן הנכונה להשמיע בפניה את מה שאתם חווים, אבל בהחלט יכולים להיות אנשים שכן. ואם אין כאלה כעת, אם תרצו, אז תוכלו לפגוש אותם יותר בקלות מכפי שאתם חושבים. הקרבה היא חשובה, לתת עזרה זה חשוב, אך גם לקבל לא פחות. הרשו לעצמכם, בזמן זה במיוחד. זה יכול להיות בתוך חברות, וזה יכול להיות בתוך טיפול. כך או כך, אנו מציעים לכם לא להישאר לבד עם עצמכם, חלק ממה שטלטלות רגשיות באות לעשות הוא לטלטל את מנגנוני ההפרדה, את האופן שבו בני אדם מפרידים את עצמם מהסביבה, מהעולם. דרך זה שאתם חווים את עצמכם כיותר פגיעים, כיותר צריכים עזרה,
יש בפניכם ההזדמנות להתחבר יותר, לא רק לעצמכם, לא רק לממדים כאלה ואחרים, אלא גם אחד לשנייה, וזה חשוב מאוד. אתם באתם לעולם פיזי זה בשביל ללמוד להיות חלק. הלמידה היא דרך הפרדה, וזמן זה הוא הזדמנות להיות חלק, לחלוק, לשתף, יותר מכפי שאתם רגילים. תודה. וזה לא הם שני הדברים, זה מה שלנו יש לומר. תודה רבה רבה רבה. שמחנו, אם כך שלום. שלום שלום, בואו ניקח נשימה עמוקה. תודה רבה, הם כאלה מתוקים ומקסימים, לא פלא שהם מדברים על רגשות, האנרגיה שלהם כזאת עדינה, לעומת המועצה הקוסמית, הגבוהה, איזה הבדלים. באמת תודה. בשמחה. בואו נביא את גוף הרגשות שלנו רגע, בואו ניכנס פנימה לעולם הרגשות, נמשיך עם האנרגיה המתוקה שלהם, פשוט האנרגיה הזאת כל כך פתחה את הלב, ובואו נאפשר להעניק לעצמנו עם הלב המקודש והרגשות, ובואו פשוט נשלח קרני אור של אהבה אל אותו עם שנמצא עכשיו, ואנשים שנמצאים במצוקה וצריכים לעזוב את הבתים שלהם עם הילדים ולנוע כפליטים עם המון פחד. בואו נעטוף אותם באהבה. בואו נראה כיצד קולטים אותם בצד של פולין, אותם ארגונים מיוחדים, ומעניקים להם הגנה בכל התקופה הזאת שזעזעה את העולם שלהם. בואו נשלח הרבה אהבה לכל העם הזה, הקרואט היוקראיני שעובר עכשיו את התקפה של גל האפלה. ובואו נשלח אהבה עכשיו אל הלב של פוטין. בואו נוציא אותו מתוך התוכנית שליטה שהוא נכנס אליה. בואו נשלח מהלב שלנו אל היעלום בתוך פוטין, אל הלב שלו, אל הילד שבתוכו, הילד הפנימי שבתוכו, בואו נשלח לו אהבה. ומהאהבה הזאת נפתח לו את העיניים פנימה, לתפוס את עצמו ולעשות סטופ לכל מה שהוא התחיל ויצא מהאיזון הפנימי שלו. בואו נשלח לילד הפנימי בתוך פוטין, לפוטין עצמו, את האהבה הזאת, לשחרר אותו מתוך כל השליטה והחוסר איזון בו הוא נמצא. פשוט נשלח את אותם קרניים מהלב המקודש שלנו. ניקח נשימה עמוקה, ועכשיו נשלח את האהבה הזאת לתוך עצמנו, ונראה את היעלום הפנימי שלנו מתמלא ב-100% של אהבה טהורה. אנחנו היום ביום שישי, לאהבת ההתעלות עוטפת אותנו. בואו נרגיש את האהבה הזאת בתוכנו, איך כל הגוף שלנו נמס לאנרגיה המתוקה הזאת ברכות, בשלווה, מעניקה לנו ביטחון. בואו נרגיש את כל ההוויה הזאת של אהבה עוטפת אותנו. ייתכן שחלק מכם מרגישים את המלאכים, או את הדמויות האישיות, ההדרכה האישית שלכם עוטפת את עצמכם, אותנו באהבה, אנחנו לא לבד אף פעם. בואו נרגיש את האהבה המתוקה הזאת. נשום עמוק. ואנחנו בכל יום ויום צועדים וממלאים את עצמנו, את גוף הרגשות שלנו, את התודעה. מתוך הלב אנחנו צועדים מעל פני הפלנטה. הפלנטה שלנו עוברת תהליכי היוולדות מחדש לעולם החדש, וזאת התודעה, תודעת הרגשות והאהבה. זאת התודעה החדשה שמונחחת בפלנטה הארץ. ולכן אנחנו עכשיו משחררים עוד מהעולם הישן נושן. אנחנו כבר ב-121, עוד רגע אנחנו ב-122, זה יקרה מאוד מהר. שחר, אנחנו נחגוג במאה הזאת. אתה רוצה לומר משהו לצופים שלנו לקראת סיום? עדיין לא, אני לא יודע. אין עוד שאלות? אנשים לא הוסיפו עוד שאלות בינתיים? לא, אין עוד שאלות. אוקיי. הולכים פה הרבה לבבות והרבה אהבה, הרבה חברים נמצאים איתנו פה. אוקיי. מה להגיד לסיום?
תראי, זה היה חזק כמו שתואר אמרו, אני חושב שזה באמת, אני אולי אתייחס לזה קצת במילים שלי, הפחד הזה שהרגשות מקלקלים לנו, או את היחסים שלנו עם אנשים, או את היכולת שלנו לעבוד, או את ההתעלות הרוחנית שלנו. אני חושב שזה איזושהי הבנה מאוד עמוקה שיש ביחס לרגשות, ואולי את זה באמת, מי שמתחבר לזה, קחו את זה איתכם, להסתכל מחדש על הרגשות שלנו, כי בעצם האי-הבנה הזו היא מלחמה. כי אם אני מסתיר את הרגשות שלי ואני מנסה להימנע מהם או להתגבר עליהם ואני יורד על עצמי שאני מרגיש רגשות מסוימים, אז אני בעצם נלחם בהם. ואם אנשים ילמדו, או ככל שאנחנו נלמד, שזה בסדר שאנחנו מרגישים את מה שאנחנו מרגישים, ומותר לנו שאנחנו באנו על כדור הארץ כדי לחוות את כל קשת הרגשות ולא רק חלק. ושזה אנחנו פה. כי מי שנשמות שרוצות להרגיש טוב ולא באות לכדור הארץ, תשכחו מזה. הם נשארים שם, שם מרגישים, לא מרגישים גם, אבל שם זה רק... אור ואהבה, באמת, כן. באמת, זה אור עצום ואין סוף אהבה. ופה אנחנו באנו לעבור התפתחות, וההתפתחות היא דרך, גם היא חווים רגשות כואבים ומפחידים, וזה בסדר, וזה אני תמיד מרגיש בעבודה שלי עם אנשים, וגם עם עצמי, שזה אולי הדבר הכי חשוב שאנחנו צריכים להיזכר בו, שזה בסדר, שמותר לנו, זה לא עושה אותנו פחות טובים, זה לא עושה אותנו לא ראויים, להפך, אם כבר הפוך, אם אני מפחד או כואב או מרגיש לא בסדר, זה דווקא מגיע לי יותר אהבה, לא פחות, ובכל, ועם זאת אנחנו... מונעים מעצמנו אהבה דווקא במקום שבו אנחנו צריכים יותר ממנו. והסלוגן שלנו, הסלוגן שלנו, בזמן האחרון הוא בעצם רק אהבה. רק אהבה. הכי פשוט שיש. רק אהבה. והניתוח של עולם הרגשות שאתה מביא, זה באמת, זה פשוט אחד הדברים הכי חשובים שצריך לעסוק ולרפא. ואני בטוחה, ומי שרוצה לדעת, פשוט תכתבו תוהר בפייסבוק, בגוגל, ותגיעו לשחר, הוא מעביר שיעורים מרתקים ומעמיקים בנושא. שחר, המון המון תודה שהיית פה איתי היום. יום שישי, אנחנו תמיד פותחים את הערוץ הישיר, מדברים וחולקים ואוהבים באמת אחד עם השני, ואנחנו נמשיך וניפגש, אני בטוחה. בהחלט. תודה, יאללה, תמשיכי בעבודה החשובה שלך. תודה רבה. תודה שחר אהוב, תודה, ואני רוצה להודות לכל החברים שהיו איתנו פה ביום שישי, ואני מזמינה אתכם, אנחנו גם נפגשים בעשירי לשלישי לשיחות עם הכהן הגדול אדמה, אנחנו נפגשים ב-21 לשלישי לקבוצת לגיון האור, שם אנחנו עושים עבודת תמיכה מאוד מרכזית בפלנטה, וכמובן אנחנו עושים הרבה רק אהבה, תיכנסו לכל המפגשים שלנו. שחר, אני מאוד רוצה לראות אותך ולחבק אותך בפיזי. אני אותך. עושה את זה אנרגטית. אני מתגעגעת אליך לחיבוק דוב שלך הזה. אז תמסור דש ואת אהבתי לקבוצה, ואני אוהבת אותך, ואנחנו ניפגש. תודה רבה. תודה לכולם, לכל מי שצפה. תודה, מותק. ביי. ביי. שבת שלום לכולם. שבת שלום.